אתה מצלם אותי? בעיה. כמו שאתם רואים, אנחנו עושים פה משהו שהוא קצת, אפשר להגיד די מוזר, בגלל שאנחנו שומעים בעצם הקלטה היסטורית שקרתה לפני 8 שנים. וזאת בתיכון. זאת בתיכון, באיזה שנה תוכל? בשנת 2000, זה קורס 2000, אבל מה זה נקרא קורס זקן. זה קורס זקן, ומה שקצת מעניין, כמו שאתם רואים, זה שעכשיו אנחנו השתדרגנו, ואנחנו מקליטים בווידאו. ואם פעם הקלטנו פה את כל ההיסטוריה, עכשיו זה יהיה גם מתועד בווידאו. השנה, התאריך היום הוא ה-24/11/2008, קורס 2008. לא 2003? סתם, בצחוק. תראו, זה לא כל כך בצחוק, כי אל תשכחו שלפני 5 שנים אנחנו עשינו פה הקלטות יפות מאוד, בדיוק איפה שאנחנו יושבים עכשיו, דרך אגב. הוא ישב פה, שרון פה, ואני עמדתי רוב הזמן שאמרתי תודה שרמוטה. והוא תמיד היה אומר לי, כשכולם באים אליי, שלעצבן אותי. זה גם נכון. וכמו שאתם רואים, אנחנו פה עם לפטופים ומלא... חוץ מזה גם עברתי דירה, אז אני כבר לא גר פה. הוא כבר לא גר פה. ונורא חבל, שליטה בלב. הוא יודע, זה לא יעזור כלום, את הדירה הקודמת הוא יותר אוהב, זה משהו שנצחי. אבל אני מאוד אוהב את הדירה החדשה שלו, לעומת זאת. חושב שהיא פחות דיכאונית. למה אתה מדבר כאילו זה חדשה? כאילו אתה אומר משהו... אבל אנחנו חייבים... יצחק עם מצלמה. כמו יהודה פוליקר, בשיר שלו. אנחנו גם יכול להיות עם...